קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכה, מכות כל כך מכילות, שהמחיר יהיה כבד מצוא. כרגע המחיר לא כבד מצוא. דן זה התקפה רבת היקף, אבל זה דבר סביב. אתה מבין את הפחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים מהם, יראו לנו את אופי שלך, וצחוק, ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שנביא אותם. רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה אתם קושים. אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותה בקלות, להזיז לכיוון הנכון. הולך להיות. אז שאני אומר, אנחנו עושים לזה משהו, אז אם... יש שאלה, נניח שאומרים משהו, אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד, לא פחדתי להתאבד שם, לא פחדתי להתאבד עם קליטון, לא פחדתי להתאבד עם אמון. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם, שאלו בפני הכבוד התקיים, אבל כן, בתנאי כפוף להדדיות, צמצום הנסיבות. אבל איך אתם צמצמים את הנסיבות? אני... אתן דרוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדירה הזאת לגבי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי, אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זהו, כן. יישובי בית שעה, נעמק בית שעה. לך תגיד, אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מקריסטופר. אליי ולמפת, באותה לשון. שאומר שישראל, וישראל בלבד, היא זו שתגדיר מהם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם חברון. הפסקתי את ישיבת הממשלה, אמרתי, אני לא רוצה. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי, ולרפאת, אותם חלף כאן. תגיד לו שעדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שם עומדת כאן הפרק. נתן לתת 2% ובזה עצרת את הנסיגה הזאת במקום 100%.